היי, למי שלא מכיר אותי, קוראים לי סניה ולדברג. לא מזמן אני התחתנתי ויש לי גם ילדה בדרך. וכמובן, כמו כל זוג צעיר במדינת ישראל, הדבר הבא שאנחנו רוצים לשאוף אליו הוא לקנות דירה משלנו. אני לא מדבר בכלל על זה שמחירי הדיור כאן נורא גבוהים והם כנראה לא ירדו בזמן הקרוב, כי לקומץ האנשים ששולטים במדינה הזאת אין אינטרס להוריד אותם, אבל האמת היא שלא על זה אני בא לדבר. מסתבר שיש אוכלוסייה שלמה במדינת ישראל שהיא דווקא כן יכולה לקנות דירות במחיר מאוד מוזל, לקבל הטבות ענקיות במשכנתא, ואני ואשתי, שכל אחד מאיתנו מרוויח מאוד יפה ומשלמים הרבה מיסים, אין את האפשרות לעשות את זה, פשוט כי אנחנו לא שייכים לאותה אוכלוסייה. אני מדבר על האוכלוסייה החרדית, שמשום מה לא רק שהיא מקבלת דירות במחיר מוזל והטבות במשכנתא, גם אם זה דירות להשקעה הם מקבלים את ההטבות האלה, ולאחר מכן מה שהם עושים זה פשוט מוכרים את הדירות במחיר האמיתי שלהן בשוק, לא במחיר שהם קנו, לאנשים כמוני וכמו אשתי, ולאחר מכן קונים דירות יקרות במקום הרבה יותר טוב. משהו שאני ואתם לא יכולים לעשות, פשוט כי אנחנו לא חרדים. עכשיו, כמובן שהדבר הזה הוא בלתי נסבל, כי לא יכול להיות שיש אנשים שלא מספיק שהם חיים על קצבאות מהמיסים שאני ואשתי משלמים ואתם משלמים, הם גם אחר כך מוכרים את הדירות שהם מקבלים במתנה, אפשר להגיד, לאנשים כמוני וכמוכם, וחיים נהדר בלי לעשות יותר מדי. אני לא אומר שכולם שם לא עובדים, אבל אתם יודעים באמת, מה באמת קורה שם. עכשיו, המצב הזה הוא בלתי נסבל, ואני רוצה להבין איך אפשר לשנות את זה. לצורך כך, קראתי לחבר שלי, שעובד בממשלה בתפקידים מאוד בכירים הרבה מאוד שנים, מכיר את המערכת על בוריה, קוראים לו אלי נחט, ואנחנו נבין ביחד למה זה קורה, והאם יש משהו שאפשר לעשות כדי לתקן את המצב הזה. אז אלי, בוא תסביר לנו למה המצב הזה קורה. אוקיי, אז כמו שאתה מבין, ובטח הצופים שלנו מבינים, הכל מתחיל ונגמר בפוליטיקה, הכל מתחיל ונגמר בכנסת, ממשלה, ובנציגים שלנו. אז בממשלה הקודמת בעצם הצליחו לייצר ממשלה שהיא ללא חרדים. בעצם החרדים היו באופוזיציה, ולפיד וסיעות אחרות בעצם נתנו את הטון. ואחד ההישגים, אם אתה מגיע מהציבור החילוני, אתה כנראה יכול לקרוא לזה הישג, שבעצם הצליחו לייצר, זה אותו סעיף כושר ההשתכרות במשרד השיכון. שאומר את הדבר הבא, שמי שמשתכר איזשהו מינימום מסוים מבחינת משכורות כמשפחה, הוא יהיה זכאי להטבות לדיור מוזל יותר, לדיור ציבורי. מי שלא מסתכר וחי על חשבון משלם המיסים, על חשבון המדינה או בצורה כזו או אחרת, אין לו איזושהי משכורות שנכנסות לבנק, אז הוא בעצם היתרון שלו נעלם, ולכן הוא איפשהו אחרון בתור על מנת לקבל אותו דיור מוזל, שזה משהו לפחות לי ולך כנראה נשמע הגיוני, שמי שעובד, משלם מיסים, נותן למדינה, יקבל מהמדינה חזרה. נכון. הבעיה מתחילה איפה? עוד פעם, אתה יודע, הבעיה זה תלוי מאיזה צד אתה מסתכל על העניין. הבעיה מתחילה בזה שבעצם היום יש לנו ממשלה שהיא ממשלה שהסיעות החרדיות, יהדות התורה וש"ס נמצאות בתוך הממשלה, וכתנאי בהסכם הקואליציוני שחשף אותו בעצם בקר המדינה, אחד התנאים שהיה שם זה ביטול אותו סעיף ההסתכרות וכניסתו שוב פעם מחדש אותו סעיף ותק נישואים, שבעצם כמה שיותר זמן אתה נשוי ככה בעצם מגיעות לך יותר הטבות. מה הקשר בין ותק נישואים לדיור בר השגה? אני לא יודע, אבל זה ניתן לכל אחד לשפוט בעצמו. אנחנו איתך מבינים שהציבור החרדי מתחתן מוקדם יותר, הוותק הנישואים שלהם בגיל שלך, שהוא לא גיל מופלג, אבל כבר ותק מאוד מאוד גדול של איזה 8, 9, 10 שנים, ולכן היתרון שלהם על פניך, על פני מישהו שהוא סיים את הצבא, משהו שכנראה המגזר החרדי לא עושה, הלך ללמוד תואר ראשון, כנראה משהו שהמגזר החרדי לא עושה, הלך ללמוד אצל משהו הכנה לפסיכומטרי, לדוגמה, משהו שהציבור החרדי לא עושה, סיים את כל התהליך הזה, וטיול לאחר הצבא, ורק עכשיו מתחיל ומנסה לבנות את המשפחה שלו, מגיע זוג חרדי, ויש לו כבר ותק נישואים של 7 שנים. ולכן, למרות שהמשפחה הזאת מרוויחה אולי כמוך, אולי יותר, אולי פחות, אבל מרוויחה באופן משמעותי, משלמת מיסים ותורמת חזה למדינה, עדיין הם לא יהיו זכאים לאותו. זאת אומרת שהכל מתחיל ונגמר במקרה הזה בסיעות החרדיות שפשוט ישבו בכנסת, ולראש הממשלה שלנו לא הייתה ברירה אלא לחתום איתן, כי הם פשוט לא היו אחרת נכנסות לקואליציה. אבל יש כאן בעיה אחרת שהיא נוספת על הבעיה הזאת, העובדה שהמשפחות האלה אחר כך מוכרות את הדירה חודש אחרי, חודשיים אחרי, שבוע אחרי, למשפחות כמוני, במחיר האמיתי של הדירה, ואז הן משתדרגות לדירות במחיר גבוה יותר, במקומות טובים יותר. אז למה זה קורה? למה זה קורה? קודם כל, אתה הרי לא יכול להכריח זוג לחיות כל החיים שלהם באותה דירה שהם קונים. לא כל החיים. לא, אני אומר לדוגמה. כאילו, יש איזו כמות שנים מסוימת,
שהיא קיימת ואחרי אותם כמות שנים מסוימת, הם כמובן יכולים למכור את הדירה. מעבר לכך, חשוב להבין, המכרזים של הדירות המוזלות לפעמים בעצם נמצאות במרכזים או ערים חילוניות. לכן אותו זוג חרדי מלכתחילה כנראה לא התכוון או לא מוכן או לא ירצה לגור שם. אבל כיוון שאין לו ברירה, ומצד שני יש לו פה הזדמנות לקנות דירה ביחסית זול, אז מה שהם עושים הם קונים את מה שמתאפשר, את מה שיוצא למכרז, לא מחכים למכרזים שיצאו, אני לא יודע, לביתר עילית, בני ברק או מודיעין או ערים אחרות שיש להם אולי איזשהו ריכוז חרדי גבוה יותר או שכונות חרדיות, הם קונים את מה שיש, אחרי זה, אחרי שעובר איזשהו זמן מסוים שהם יכולים למכור את הדירה, הם מוכרים את הדירה, כמובן שברווח יפה מאוד, חוץ מעליית המחירי הדיור שמתרחשת לנו כל שנה ושנה, יש להם גם את העלייה הזאת של ההטבה שהם קיבלו, ואז הולכים וקונים דירה במקומות שהם יותר חרדיים, שלפעמים הם מצליחים למצוא איזשהו דברים שהם יחסית יותר זול מהשוק, לפעמים הם מוכרים, רוכשים את זה במחיר השוק, אבל עוד פעם ההטבה הזאת עדיין נשארת אצלם, את מה שהם קיבלו קודם לכן. הבנתי, ואף אחד למשל לא רוצה להגביל אותם מבחינת כמות הזמן שהם יכולים למכור את הדירה, זה לא... אתה מבין, עוד פעם, הרצון הוא מורה פשוט, תלוי את מי אתה שואל. אם אתה שואל את הנציגים של הסיעות החרדיות, אז הם כנראה עושים עבודה מעולה, מעולה, בדאגה לציבור שלהם. אם אתה שואל את סיעת השלטון, הליכוד, אז חלקם יכולים להגיד לך שאין ברירה, אחרת לא תהיה מפלגה ואחרת נלך לבחירות. חלק יגידו להם שכן אפשר איזשהו לנסות כן לכופף להם יותר את היד וכן להוציא יותר ולא לוותר על כל דבר שהם דורשים. אם אתה שואל את הסיעות החילוניות, אז אומרים שזה בושה וחרפה ובעצם ביטלו את כל ההישגים שנרשמו פעם ראשונה מזה המון זמן שהייתה ממשלה שהיא ללא סיעות חרדיות, כי כמעט באופן מסורתי קבוע לאורך עשרות בשנים הסיעות החרדיות כן נמצאות בקואליציה. אז הייתה הזדמנות, הגיעו להישגים, מחקו את ההישגים. הבנתי. אבל הבעיה היא לא בהם, סניה, וזה מה שכולנו צריכים להבין. הסיעות החרדיות, כמו שאתה יודע, עושים את העבודה שלהם עבור הציבור שלה ונבחרו. השאלה אבל... מה יתר האנשים כן. שלא בוחרים, כי רק 50% אני ואתה יודעים שהולכים להצביע. מה יתר 50% חושבים להם? להם לא אכפת, להם הם חושבים שהדברים יקרו משל עצמם. הם חושבים שהנציגים גם ככה ידאגו אליהם מבלי שהם יצטרכו להזיז את הישבן שלהם ולעשות משהו בנידון. אוקיי, אז קודם כל, הפתרון לבעיה שאתה מציג כאן זה פשוט שיותר אנשים ילכו לקלפי ויצביעו, לא משנה לאיזה מפלגה. בוא נתחיל מהקלפי. הדבר השני, איזושהי מעורבות, מעורבות ציבורית, מעורבות פוליטית, שישמעו את הקול שלהם. כי האוכלוסיות החרדיות שאין לי שום דבר נגדם, כי עוד פעם, יש להם את האג'נדה שלהם ואת האמונה שלהם והכל בסדר, אבל הם מאוד מאוד מרוכזים. הם, אם אומרים להם משהו, יש 110% הענות, כמו שכולם יודעים. הסיעות החרדיות הן מאוד מאוד מבוזרות. אם אנחנו ניקח סתם לדוגמה, כדי שאנשים יבינו את הציבור האתיופי ואת הציבור הדרוזי, אז הנציגים של הציבור האתיופי בכנסת הוא זעום, לאורך השנים. הנציגות של הציבור הדרוזי הוא מאוד מאוד משמעותי. כמעט בכל מפלגה יש חבר כנסת דרוזי, היו מקרים של איזה שני כנסות לשעבר, היו 6 חברי כנסת דרוזים, אוקיי? למה? כי הם מאוד מרוכז. למרות שגם הציבור הדרוזי וגם הציבור האתיופי מונה את אותה כמות אנשים, ההשפעה וההטבות, והדברים שמקבל הציבור הדרוזי משמעותי יותר, וכל הכבוד להם, עוד פעם, כל הכבוד גם לנציגים שלהם, כי הם יודעים ללכד את הציבור, להילחם ולהגיע לתוצאות. אז יש ציבורים שהם לא מצליחים להגיע לתוצאות, יש ציבורים שכן, למרות שהם מונים את אותה כמות האנשים מבחינה אלקטורלית. אז א', להצביע, ב', להשפיע, אוקיי? נשמע כמו סלוגן בחירות, באיזשהו מובן, ואז באמת, כשאתה בא ומתבחין ואתה דורש, יש לך סיבה להתבחין, כי אתה ניסית, כי אתה פעלת. יש לך למי להתבחין. בדיוק, כי אתה גם מה שאני... עכשיו, השאלה היא שאלת המיליון דולר לזוגות צעירים כמוני. אני רוצה לקנות דירה עכשיו. אני התחתנתי לא מזמן, יש ילדה בדרך. לאיזה חבר כנסת, לאיזה מפלגה אני פונה, למי אני צריך לתת את הקול שלי? אם יש אחד כזה או יש 10 כאלה, אני לא יודע. אני יודע שיאיר לפיד, אם אתה, אם אני מבין נכון, היה זה שהיה אחראי לביטול של החוק... שטיב עם החרדים בכנסת הקודמת, אם יש עוד מפלגות, נשמע, אני לא רוצה כאן לעשות פרסומת ספציפית ללפיד, כן, לא התכוונתי לזה. זה נשמע באיזשהו מובן ככה, אבל ללא ספק יאיר לפיד פועל באופן משמעותי מול המגזר החרדי, ליברמן פועל מול המגזר העולים, כחלון פועל לענייני הדיור, כל אחד... ליברמן פועל לטובת מגזר העולים, כן. לפיד פועל נגד המגזר החרדי, זאת אומרת, אבל לטובת מי הוא? זהו, אין דבר כזה, עוד פעם, זה עניין של אג'נדה.
אם אתה פועל כנגד זה, כנראה זה לטובת זה, אם אתה פועל לטובת זה, כנראה זה נגד זה, זה מאוד מורכב. אבל בוא נראה את הדגלים, אם אתה רוצה להיכנס יותר עמוק, שכל אחד מעלה. הדגלים. אז ללא ספק, יאיר לפיד ממשיך את הקו של טומי לפיד, אין פה ספק לאף אחד, גם אם הוא ישים 10 תמונות בפייסבוק שהוא בציצית ובכיפה. שזה בסדר וזה לגיטימי, עוד הפעם. ועל זה הוא בעצם, על הגל הזה, הוא זוכה לקולות. אז הוא פועל באיזשהו אופן, כן כנגד אותו מגזר חרדי, והם מאוד מאוד כועסים עליו, ויש שם ויכוחים סוערים. ליברמן פועל בעיקר, לא בעיקר, אבל בעיקר כנראה לטובת המגזר העולים, לפחות מנסה ומשתדל. שזה עוד פעם מאוד מאוד משתלב, יש המון חפיפה בין המגזר החילוני למגזר העולים, כמו שאנחנו מבינים. אבל האם ליברמן ידאג לי לדיור, לדיור יותר מוזר? אז אני יכול להגיד לך שכשרת הקליטה, סופה לנדבר, בזמנו של ליברמן, היא דאגה רבות לנושא של הדיור ציבורי, אוקיי? היא דאגה לדיור ציבורי גם לעולים שהם מבוגרים, גם לעולים חדשים, היא כן דאגה, אוקיי? אבל יש שם בעיה שהיא יותר חמורה בנושא הזה מאשר ידאג או לא ידאג. אני, אם אתה שואל אותי, אני אענה לך עם היד הלב, אני חושב שכולם רוצים לדאוג בצורה טובה כזו או אחרת לאותם האוכלוסיות, במיוחד זוגות צעירים שהם קולות כרגע באוויר שכל אחד רוצה לקטוף אותם. הבעיה היא זה במערכת, הבעיה היא בעצם זה בתקציבים. הבעיה היא שכדי לדאוג לאותם הציבור, הזוגות הצעירים, אתה צריך להילחם כנגד כוחות חזקים, וזו הבעיה. אתה צריך להילחם כנגד קקל, שיש שם עשרות ומאות ג'ובים. אתה צריך להילחם כנגד הקבלנים שנותנים ביד נדיבה תרומות ו... חלקם נמצאים בהתפקדותיות והם קבלני קולות משמעותיים. אתה צריך להילחם בהרבה מאוד כוחות שאני לא בטוח שכולם מוכנים להילחם בהם, כי יש לזה מחיר פוליטי. אז כולם רוצים להטיב איתך כל עוד זה לא פוגע באינטרס שלהם. אתה מבין? להגיד לך במי בדיוק כדאי לבחור זו שאלה לא כל כך נכונה, כי אני גם לא חושב שזה התפקיד שלנו להגיד תלכו ותצביעו מפלגה כזו או אחרת. אבל מה שכן, תלכו ותצביעו עבור האג'נדה שלכם. והאג'נדה שלכם היא ללא ספק יכולה להתאים לה, במידה באמת אתה זוג צעיר, במידה ואתה באמת מגיע מהמגזר החילוני, החילונים גם הפכו למגזר, אם אני לא יודע אם אתה יודע או לא. אני לא יודע. אז אנחנו עוד מעט נהיה מיעוט במדינת ישראל, אז כנראה שנהיה מגזר. אולי אז יהיה לנו יותר כוח, איך תדע? יכול, אתה יודע מה? שתדע צרה ללא ספק מאחדת. אז אם אנחנו נרגיש יום אחד שאנחנו באמת מאוימים יותר מדי, נתאחד ואז באמת נקבל יותר כוח ממה שיש לנו היום, שאנחנו הרוב, אנחנו מבוזרים מאוד. אז טוב, קודם כל תודה רבה על התשובה, אז הבנתי לפי התשובה שלך שהמצב הוא עגום. אני יותר מדי מה לעשות כרגע חוץ מלקוות ש... רגע, עוד שאלה, האם שר האוצר שלנו, שגם המפלגה שלו היא שולטת על משרד השיכון, בינוי והשיכון כרגע, האם הם הולכים איכשהו לפתור את הנושא, לעזור? כי אני רואה שהם האיצו את כמות הבנייה במדינה בשנים האחרונות. אני אגיד לך... בשנה האחרונה. אני אגיד לך ככה. אני לא יודע לגבי הנושא הספציפי הזה. אני חושב שהמחיר למשתכן שהוא מפעיל זה תוכנית מעולה, היא מצוינת. אני אישית סברתי כך עוד לפני הרבה שנים שזה בעצם חלק מהפתרון, אבל זה חלק, זה לא יכול להיות כל הפתרון. קודם כל, האצת הבנייה קיימת, אבל היא לא באמת משמעותית. בזמנו אריק שרון, כשהגיעו אותם עולים החדשים, הוא האיץ את זה פי ארבע בערך ממה שזה קורה היום. אז יש יכולות כשרוצים. עוד פעם, קיימת התקדמות, אני לא אגיד לך שזו התקדמות מטורפת. המחיר למשתכן באמת מוזיל דירות וכולם נהנים מזה. מי זה אותם כולם? זה מי שזכאי לזה. הבעיה שמי שזכאי לזה, זה בעצם אותם זוגות צעירים, זה בעצם אותם מי שאנשים שיש להם עם איזה ילד אחד, או אנשים טריים שרק התחתנו, שונים על כמה קריטריונים. אם מגיע משפחה שהיא טיפה יותר סבעה, טיפה יותר רוצה לא שלושה חדרים, לא ארבעה, אולי אפילו חמישה חדרים, כי היא גם חושבת על העתיד, או שיש להם כבר שניים, שלושה ילדים, כי המשפחה הממוצעת בישראל יש לה בסוף של דבר שלושה ילדים, נכון. אז זה לא קיים שם. המחיר למשתכן לא מתקיים באותם דירות עם חמישה חדרים לדוגמה. לכן שם המחירים ממשיכים לעלות בצורה מטורפת, ונכון להיום גם הכמות הדירות, מחיר למשתכן ששווקו, אני רוצה להתבחין כי דברים טובים נעשים, אבל זה כרגע באמת זה בטל ב-60 או בפריפריה של זה, לא פריפריה מבחינת גיאוגרפית, אלא בפריפריה מבחינת ההשפעה על המחיר, כי אנחנו רואים איתך, אני לא יודע, אתה בטח מחפש דירה, אז אתה שם לב, העליות נמשכות כל הזמן. העליות מתרחשות כל הזמן. ושום דבר לא עוזר, זה קטר שאף אחד לא מצליח לעצור אותו. אבל חשוב להבין, הציפייה לעצור את הקטר
תוך קדנציה, תוך שנה, תוך שנתיים, היא לא ציפייה לגיטימית באמת. לא, זה ברור שאי אפשר לעצור את הקטר תוך קדנציה אחת, אבל שמע, אני פחות מבין בפוליטיקה, אני כן מבין בעסקים. דבר מאוד מאוד פשוט שאפשר לעשות, להאיץ את הבנייה, כשיש לך יותר היצע, יש לך, והביקוש נשאר אותו דבר, או ביקוש עולה באותה צורה, אבל ההיצע הוא גדל, המחיר יורד. אבל הממשלה מתעקשת, במשך הרבה מאוד שנים, פשוט לא להתיר בנייה. זה לא בדיוק ככה. זה עוד פעם, זה יותר מורכב. אני מבין שזה לא רק הממשלה, אני מבין שזה גם קרן קיימת לישראל. כן, כן, אבל יש שם כל כך הרבה מרכיבים, אני אביא לך רק דוגמה אחת, אוקיי? של אנשים לא חושבים על, לדוגמה, על הדבר הזה. אז אפשרו קרקעות, בוא נגיד, לא משהו עוד פעם, גם זה רפורמה, גם זה צריך לוקח שנים, אבל הכל קיים, יאללה לבנות, מי בונה? מי בונה? אין עובדים. אין עובדים. פשוט אין עובדים. מי בונה? עכשיו בוא, צריך להביא עובדים מחול, צריך לעשות הסכמים. באים קבלנים, אומרים, אתם מטורפים, אתם גוזלים פרנסה מישראלים, אתם מטורפים, אתם לוקחים, או להפך, באים קבלנים אחרים, אומרים, אנחנו חייבים עובדים. אם אנחנו לא, אם לא תביא עובדים, לא נוכל לעבוד, לא נוכל לבנות. העובדים בישראל מבקשים משכורת כפולה מזו שמבקש עובד תאילנדי או עובד ערבי. כמות המשתנים שצריך כדי מה שנקרא אדמת חול להפוך את זה לבניין, היא מטורפת. היא פשוט מטורפת. צריך להפשיר את הקרקע, צריך לאשר את הקרקע, איכות הסביבה, משרד המשתכן, משרד האוצר, מנהל, עובדים, קבלנים. השרשרת היא כל כך גדולה. אבל נדע, כשאריק שרון רצה, הוא עשה. אבל זה היה אריק שרון, כנראה שאין הרבה אנשים. זה קשור באישיות. כשמישהו בא כמו בולדוזר, ויכול לדפוק על השולחן, ולהגיד, לא מעניין אותי ולא אכפת לי, אני רוצה שזה יקרה בנקודה, אז כנראה דבר רגע, אנחנו צריכים מישהו שהוא בולדוזר. במדינה שלנו, בכל דבר, כדי להזיז מישהו, לא צריך בן אדם עם כוונות טובות, שזה מאוד חשוב. צריך מישהו שהוא פשוט בולדוזר. מישהו שלפעמים גם מקופף, אני לא רוצה להגיד, עושה דברים לא חוקים, חס ושלום, אבל מישהו שהוא לא מתכופף לכללים, אלא מקופף את הכללים. מישהו שכשיועץ המשפטי מגיע אליו ואומר לי, תקשיב, זה לא יכול להיות, זה לא חוקי כביכול, הוא הולך ומבקש חוות דעת שנייה או חוות דעת שלישית, או משנה את הנהלים, או משנה את החוק, כדי לגרום לזה לקרות. ולא אומר, טוב, תקשיבו, ניסיתי, אני לא יכול, אומרים לי שזה לא חוקי. אז אין מה לעשות, בואו נתכנס בישיבה הבאה, עוד שנה הבאה. אז מה אנחנו נעשה? סיאנס לבן גוריון? איך זה... תקשיב, אני חושב שאנשים בישראל הם הרבה יותר פיקחים ממה שאנחנו נותנים להם את הקרדיט. אנשים רואים מי באמת יודע להזיז דברים ומי באמת לא יודע להזיז דברים. בסופו של דבר כולם נבחנים על העשייה שלהם, אני מאמין. אבל בשנים האחרונות אנחנו לא רואים פוליטיקאי אחד שעשה משהו בתחום הזה. היחיד שהוא באמת בפוליטיקה הרבה שנים ויודע להזיז דברים, יושב כרגע בשלטון, ומשום הוא לא נוגע בנושא הזה ספציפית. על מי אנחנו מדברים שגם אני אדע? אני מדבר על ביבי נתניהו, שמחסל את היריבים הפוליטיים שלו בצורה נהדרת. אתה מחשיב את בנימין נתניהו כבולדוזר, כדחפור? בדברים שהוא צריך, בוודאי. אני, תקשיב, אני לא רוצה להפוך את זה לפוליטי, אני רק רוצה כדי שהצופים שלנו הבינו ממישהו שהוא אזרח מן השורה, להגיד לי איזושהי רפורמה אחת או איזשהו משהו משמעותי אחד שנעשה במהלך העשר, לא אומר טוב או רע, עזוב טוב או רע, לא מדבר טוב, בעשר השנים האחרונות, דבר אחד שאתה זוכר. זה בדיוק הקטע, שהדבר היחיד שהוא בולדוזר וטוב בו, זה להישאר בשלטון. זה ללא ספק. זה ללא ספק. זה ללא ספק. שאר הדברים, אני באמת לא רואה שהוא עושה משהו, זה נכון. זה בדיוק מה שהתכוונתי אליו. שהיחיד שיש לו את היכולות, יושב בשלטון ולא עושה. הוא עסוק בהישרדות, הוא עושה את זה נהדר, אין ספק. הוא פוליטיקאי מן השורה. אבל איפה אריק שרונים, איפה המנחם בגין, איפה הבן גוריונים, איפה האנשים האלה? בקבר. לפחות לגבי כל מי שציינת כרגע. אני מאמין שיש לנו אנשים שהם בולדוזרים. אני מאמין שאנשים ידעו להוכיח את עצמם בעתיד. אני מאמין שלפעמים הסיטואציה היא באמת מורכבת מדי כדי שלפעמים הנסיבות הן כאלה שאתה באמת לא יכול לזוז לא ימינה לא שמאלה. אני כן מאמין שיש כמה אנשים שגם ואתה ואני מכירים אותם בפוליטיקה שלנו שהם כן בולדוזרים, שהם כן יכולים לעשות דברים. אני אגיד לך שאני מאוד מתרשם מאביגדור ליברמן שהוא בולדוזר. אני מאוד מתרשם מישראל כץ שהוא בולדוזר. אבל אביגדור ליברמן ישב בכנסת הקודמת ולא עשה כלום. הוא התחיל לעבוד בשנייה שהוא הגיע לאופוזיציה. המסקנה של זה שהוא צריך לשבת באופוזיציה. זה ככה אני רואה את זה. תשמע, אני חושב שכאופוזיציונר ללא ספק הוא היה אופוזיציונר מעולה. הוא היה מעולה. אבל עכשיו הוא נכנס לממשלה. אני צופה שהוא יפסיק לעשות. הוא יתחיל לעשות את העסקאות שלו שם. תקשיב, אני לא יודע, אני לא רוצה לנבא נבואה ניתנה לשוטים, אתה יודע. אני חושב שהוא עשה כמה דברים, הוא יוכל לעשות יותר,
ההוכחה תהיה בסופו של יום, זה לגבי ההסכם הקואליציוני שאמור לחתום מול ממשלת הליכוד. אני יכול להגיד לך, אני לפחות כנציג ציבור העולים, הנושא של הפנסיות זה משהו שמעניין אותי מאוד ומפחיד אותי מאוד. ההורים שלי מגיעים עכשיו לגיל הפנסיה, אין להם שום פנסיה, אולי איזה 1,000 שקל, ומי שאמור לשמר להם את איכות החיים זה הבן היחיד שיש להם, הילד היחיד שיש להם זה אני. זאת אומרת שאני צריך 3,000-4,000 שקל מדי חודש כבר לחשוב על להפריש להורים שלי, במידה והממשלה לא תעשה משהו בנידון, ואנשים כמוני יש עוד הרבה מאוד, עשרות אולי מאות אלפים. אז מבחינתי זה הולך להיות ה... והחרדים יבואו ויגידו שמי שזכאי לפנסיה זה רק אנשים שביקרו בהר הבית 3 פעמים במהלך השנה האחרונה או כל מיני דברים כאלה. והתפללו 6 פעמים ביום. טוב, הבנתי. בסדר, אז המצב כרגע... חוץ מהוויקטור ליברמן, האם יש עוד אנשים? אמרתי לך, יש את ישראל קאץ שאני מאוד מאוד מעריך אותו מבחינתי. אנחנו רואים הרבה מאוד עשייה שהוא עשה בתחום של התשתיות והתחבורה. אני יכול להגיד לך, מבחינת השרים המכהנים שלנו, לפחות היום, טוב, לא, אתה יודע מה. תן לי לחשוב על זה. לפי הפרצוף שלו, אני מבין מה המצב שלנו. אני צריך לחשוב עוד קצת. זה יפה, מתוך כמה, יש לנו 22 שרים עכשיו, הוא מלא 2, אמר, רגע, שנייה, בוא נעצור פה. לא באתי מוכן עם השאלה הזאת, אני חייב להתכונן, אבל אני בטוח שיש נעמוד. אני מקווה שיש נעמוד. טוב, בסדר, אז תודה רבה על התשובה. אז הפתרון שאני רואה כרגע מבחינת איך אנחנו פותרים את בעיית מחירי הדיור, זה שקודם כל, חברים, לכו בבקשה לקלפי. אל תגידו כולם מושחתים, כולם זה לא ישנה. מה שישנה זה אם אתם תלכו לקלפי ותשפיעו ותצביעו לא לציבור שפועל נגדכם ודואג לאינטרסים שלו, אלא למי שבכל זאת דואג לאינטרסים שלכם. זה לא משנה אם זה ימין, שמאל או מרכז. כפי שאתם מבינים מהשיחה הזאת, לא ניסיתי בכלל לכוון לשום מפלגה ספציפית. אני פשוט מנסה להבין מה אני צריך לעשות כדי שמחירי הדיור כאן יהיו זולים יותר, לא רק בשבילי, גם כשהבת שלי תגדל יום אחד, היא גם תרצה דירה. ולא יכול להיות שאני חייב להפוך למיליונר כדי להרשות את זה לעצמי. אני הייתי אומר מולטי מיליונר, אם אתה מקשיב את הבת שלך עוד 18 שנה, הדירה בישראל תעלה בעצם כמו בית מלון בניו יורק. זה כנראה המצב, כי תשמע, אני ללא ספק במשכורות נמצא הרבה מעבר לעשירון העליון, גם אני וגם אשתי. אגב, העשירון העליון לא כזה, זה לא שכר כזה גבוה, 22,000 שקל בחודש, לא בשמיים. ועדיין לאנשים כמונו זה נורא קשה, וזה אבסורד. זה פשוט אבסורד, לא יכול להיות שאנשים... זו הסיבה, אני לא רוצה להתחיל איתך נושא חדש כרגע, אבל זו בדיוק הסיבה, למה הרבה מאוד מאנשים מוכשרים ואנשים מבריקים... עושים את המדינה. בדיוק. נכון. אגב, זה הגיוני, שתדעו לכם, שברגע שהתחלתי להביח כסף מאוד יפה, אני חשבתי הרבה פעמים לעזוב לחול, הסיבה שאני לא עוזר, זה המשפחה, החברים, וזה שאני עדיין קצת אוהב את המדינה בכל זאת, ואכפת לי מהמקום הזה, וכאילו אין מה לעשות, זה משאיר פה. אבל אם ככה המצב יימשך אחרי הרבה שנים, תראו, האופציות בחול קורצות נורא. ויש אנשים שמושכים אותי לשם כל יום. לא רק אותך. זה יהיה מאוד עצוב אם אנחנו פשוט נאבד את כל האנשים האלה שמוכשרים ועובדים. ואז אם נעשה סגירת מעגל, זה מאוד מאוד חשוב. אתם יכולים לנחש בעצמכם מי כן נשאר במדינה, כן? כן. הבנתי. טוב, תודה רבה אלי. אנחנו נתראה עוד מעט בסרטונים הבאים, כי יש לי עוד הרבה שאלות והרבה נושאים שאנחנו צריכים לדבר עליהם. בשמחה, תודה לך.